איזה מקסים. מתחבר פה הכל עם הכל, שזה פשוט איזשהו קסם. אז אני באה לדבר על הקסם, נשאר בקסם של הריפוי, של הכוח של הריפוי. עכשיו, בשביל להבין מה זה ריפוי, אני הרבה שנים ממש חיפשתי ותרגלתי ומה לא עשיתי בשביל להבין מה זה מחלה. כי אי אפשר ריפוי אם אתה לא מבין מה זה מחלה. אבל קצת הלכתי לכל מיני כיוונים שונים, קראתי ספרים של לואיז היי, אבל הייתה לי תחושה לא טובה של, אני לא יודעת למה, אני לקחתי את זה ככה, אני בטוחה שהיא לא התכוונה לזה, של אני אשמה באיזשהו מקום. הבאתי את זה על עצמי. וכשאני הגעתי לברמה קומאריס, ואני הבנתי מה זה אומר סגולות, לאט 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 לאט, גם התודעה של מה זה מחלה השתנתה אצלי. אני קודם כל הבנתי, כמובן שמחלה זה משהו שבידיים שלנו, זה לא איזשהו גורם קוסמי מחליט להעיף עלינו איזושהי מכה, אבל אין אשמים, אין אשמים. מחלה מבחינתי פשוט סימון, תעשה אחרת. תשנה את הישיבה שלך, אהבתי מאוד לקום ולשבת, אני הולכת לעשות את זה, ותשנה איזשהו משהו בתנוחה שלך, כי אם למשל אני אשים רגל על רגל במשך שעתיים, שלוש, ארבע שעות, בטוח שתכאב לי הרגל מאוד. כל הרעיון הוא לשנות את התנוחה של הרגל. אבל המחלות שהן באות לידי ביטוי כבר בתוך הגוף, זה השלב האחרון. קודם לזה, כל מיני דברים שאנחנו עושים לא נכון. למשל, אני גיליתי שאני רכושנית על הנכדים, על הילדים, מחשבות דאגניות התחילו לרוץ לי פה ושם, לא פלא ש15 שנה אולקוס. אז הבנתי לאט לאט שיש לנו את הרכושנות, יש אנוכיות שאני רוצה משהו לקחת בשביל עצמי, יש כל מיני מאוויים, אני בטוחה שאתם מבינות את הדברים האלה, מין מאוויים, רצונות, השתקקויות, כל מיני דברים כאלה. יש לי מספיק, אין לי מספיק, כל הדברים האלה הביאו עליי, אני לא מדברת על האחרים, למצב ממש ממש לא טוב. וברגע שגיליתי שזה לא מי שאני, שיש לי פה איזושהי טעות חשיבה, זה לא מי שאני, אני זה ריפוי, אני זה אהבה, אני זה שמחת חיים, אני זה ניקיון מחשבתי, כל הדברים האלה, אני זה אומץ, שאף פעם לא חשבתי שזה מי שאני. הריפוי הפך להיות ריפוי טבעי. זה פשוט עבד כמו איזשהו קסם כזה. במקום שאני אלך וכל הזמן אנסה לטפל באחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, אני מגדילה את כל האינבנטר של מה שטוב בתוכי. ועוד יותר יפה מזה, גיליתי שאני לא לבד. אני גם לא צריכה לעשות את זה לבד. אני יכולה להיות בשקט, להתחבר למי שאני, להוויה שלי הרוחנית, אנחנו קוראים לזה נשמה, שזה היה לי חידוש, אני נשמה, בסדר, אבל גם הם נשמה, טוב, נו באמת, כולם נשמות טובות. אז היה איזשהו גילוי כזה מבחינתי, גילוי מקסים, שפתח לי את הלב, ואז לאט לאט אני מתחברת פנימה, ואני מתחברת גם לבורא עולם, לאבא שלי. לוקחת את האור שלו בשביל הריפוי. וכשהתחלתי לתרגל את זה, היה לי, את סיפרת על, סיפרו פה על בעיות של בריאות, בעיות עיניים, ברכיים, מה לא. פשוט נכנסת למקום הזה, המתוק הזה של השקט, כי כנראה שקט גם נדרש בשביל להסתכל על עצמנו פנימה, ומביאה את הכוח הזה האדיר של הריפוי.
זה built in עם הנשמה. כמו שקלקלנו, אפשר לתקן. אבל צריך להיות שני תנאים. אחד זה להיות מאסטר, אנחנו קוראים לזה רג'ה יוגה, ואני אימצתי את זה לעצמי, בואו נראה אותי קצת מאסטר. ודבר שני, צריך אמונה, ודאות, משוכנעות, שזה אמור לקרות. ופשוט, עכשיו נזכרתי עוד משהו, אני חושבת, אולי גם סבלנות. סבלנות קצת, קצת. בקיצור, כוח של הריפוי הזה, זה מין סגולה, מגה סגולה, אני חושבת. תודה לכם. תודה, בתיה. סקרנת